טוב, שלום לכולם. בשיעור שעבר דיברנו על מעמדו של רבן יוחנן בן זכאי, ואני אמרתי שלפי המקורות עצמם, לא נראה שלרבן יוחנן בן זכאי היה מעמד פורמלי, כלומר, הוא לא מונה על ידי הרומאים לאיזשהו תפקיד, בשום מקום זה לא נאמר, וכל מה שעולה מהמקורות זה שפשוט יש לו מעמד של אחד מגדולי הדור, כנראה עוד בימי הבית, ולכן כשהוא מתקן תקנות בהתאם למצב החדש שהשתנה כשאין מקדש, אז הוא מתקן תקנות ומי שרוצה קיבל ומי שלא לא. עובדה שהוא צריך להתווכח עם בני ביתרא כדי לתקן תקנה על תקיעת שופר בראש השנה שיכול להיות בשבת, הוא לא כופה את דעתו, וכל זה בניגוד למה שמסופר בהמשך על רבן גמליאל. ואמרתי דרך אגב שאפשר אולי ללמוד מפה גם על האמינות של ספרות חז"ל כמקור היסטורי. כשיש עקביות אז יש כנראה גם אמינות. אני עוד אחזור לזה בהמשך כשנדבר על רבן גמליאל, שם באמת אני אוכל להדגים את זה, אני חושב, בצורה טובה. אני רוצה להתעכב על עוד נושא אחד שקשור לתקנות רבן יוחנן בן זכאי, ולדון במשמעות של התקנות עצמן, כן, במשהו תיקן. התקנות שלו השתמרו לנו בכמה מקומות, מדובר על בערך 9 תקנות, יש לנו בבבלי ראש השנה, בעיקר. ובאופן די ברור אפשר לחלק את התקנות לשתי קבוצות. יש קבוצה של תקנות שנועדו להתמודד עם מצב קיים, למשל, כן, בואו בדוגמה שראינו, כן, כבוד רבי נתן. אומר רבי יהושע, אוי לנו על זה שהוא חרב מקום שמכפרים בו עוונותיהם של ישראל. אפשר לכפר על העוון על ידי קורבן. עכשיו אין מקדש ואין קורבן, אז איך מכפר? אז אומר ריב"ז, בני אל ירא לך, יש לנו כפרה אחת שהיא כמותה, זה גמילות חסדים. כפרה אחרת, אני חושב צריך להיות. זה לא תקנה, אבל שוב, זה אותו היגיון, כלומר, בזמן המקדש, אז עשיתי משהו בצורה מסוימת. עכשיו שאין מקדש, אני לא יכול לעשות אותו באותו אופן, צריך למצוא תחליף. למשל, התקנה של הגר. בימי הבית, אדם שרוצה להתגייר, הוא צריך, בנוסף לדברים האחרים שהוא עושה, גם להקריב קורבן. אבל עכשיו הוא לא יכול להקריב קורבן כי אין מקדש, אז אם לא נוכל יותר לקבל גרים, אז אומרת התקנה של רבן יוחנן בן זכאי, הוא יביא כסף, יפריש אותו לקורבן, ויגיד שכשיבנה המקדש, בכסף הזה הוא יביא קורבן. זה פשוט תקנה מציאותית שנועדה להתמודד עם העובדה שאין עכשיו מקדש, ודברים שעשיתי מקודם בצורה מסוימת, אני לא יכול לעשות אותם באותו אופן. אז צריך למצוא עכשיו משהו אחר, צריך לתקן תקנה שנועדה להתמודד עם בעיה שנוצרה, כן, זה העניין, נוצרה בעיה שצריך לפתור. זה סוג אחד של תקנות. אבל בסוג אחר של תקנות, זה תקנות שבעצם לא נועדו להתמודד עם שום בעיה. למשל, בואו נראה דוגמה. כן, בדוגמה שראינו כבר. יום טוב של ראש השנה שיכול להיות בשבת, במקדש היו תוקים, אבל לא במדינה. בזמן שבית המקדש קיים, רק במקדש היו תוקים, בשאר הארץ לא היו תוקים. אבל מי שחרב בית המקדש, התקין רבן יוחנן בן זכאי, שיהיו תוקים בכל מקום שיש בו בית דין. כן, עכשיו בואו נחשוב רגע על התקנה הזאת. בזמן שהמקדש קיים, היו תוקים בשופר רק בשבת, במדינה לא היו תוקים. עכשיו אין מקדש, האם התעוררה איזושהי בעיה? לא התעוררה שום בעיה. אין מקדש, אז נמשיך לא לתקוע בשבת בכל המקומות האחרים. במקדש תקעו, אין מקדש, לא נתקע. לא התעוררה פה שום בעיה עקרונית. או דוגמה נוספת באותו הקשר, 4 המינים, כן? בראשונה היה לולב ניטל במקדש 7 ובמדינה יום אחד. כן, זה לא כמו לולב, לא כמו שופר. זה שלא תוקים בשופר בשבת זה תקנת חכמים. מהתורה כמובן תוקים. פה יש לנו דין שחכמים דורשים אותו מהפסוקים. בזמן שהמקדש קיים, היו לוקחים את 4 המינים 7 ימים בבית המקדש, ובכל הארץ רק יום אחד. מדוע? כי חכמים דרשו במדרש על הפסוק בספר ויקרא, כן, ולקחתם לכם ביום הראשון פרי צדר וכו' וכו' וכו', ושמחתם לפני השם אלוקיכם 7 ימים. יש סתירה בין ראשית הפסוק לסוף הפסוק. בתחילת הפסוק, כן, 7 ימים, יום אחד, לקחתם לכם ביום הראשון, רק יום אחד. ובסוף כתוב, ושמחתם 7 ימים. אז תחליט יום אחד או 7 ימים. אומר המדרש, בכל הארץ יום אחד, אבל במקדש 7 ימים, כי הפסוק שאומר בסוף,
ושמחתם לפני השם אלוקיכם, לפני השם אלוקיכם זה במקדש, כך דורשים חז"ל, 7 ימים. אז במקדש 7 ימים, במדינה יום אחד. זה דין תורה. עכשיו, אם אין מקדש, האם משהו השתנה? האם התעוררה בעיה? לא התעוררה שום בעיה. בכל הארץ נמשיך לקחת רק יום אחד, כי זה מה שהתורה רוצה, ביום הראשון. ובמקדש 7 ימים, כשיש מקדש, נו אוקיי, אבל אין מקדש, אז לא ניקח 7 ימים, אין פה שום בעיה, אנחנו נמשיך את המצב כמו שהוא, כי לא התעוררה שום בעיה. אבל התקין רבנו יוחנן בן זכאי שהיה לולב ניטל במדינה כולה 7 ימים, זכר למקדש. אומר ריב"ז, לא, נכון שלא התעוררה שום בעיה, אבל אני מפחד שאם נמשיך את המצב הקיים וניקח במדינה רק יום אחד, ולא 7 ימים, אז אנחנו עלולים לשכוח את מה שנהג במקדש, ואני רוצה לעשות זכר למקדש. ולכן התקין רבנו יוחנן בן זכאי שלולב ניטל במדינה 7 זכר למקדש. אומר ריב"ז, בואו ניקח את המנהג שנהג במקדש ונעתיק אותו למדינה, ועכשיו בכל המדינה ייקחו לולב 7 ימים, וככה אנחנו נזכור מה שהיה במקדש. אותו דבר בתקיעת שופר. אומר ריב"ז, בואו נעביר את מה שהיה במקדש למקום מסוים, אוקיי, לא לכל הארץ, אלא בכל מקום שיש בו בית דין, אז יתקעו בראש השנה שחל להיות בשבת, ככה נשמר את מה שהיה במקדש, לא כי התעוררה בעיה, אין פה שום בעיה. אבל אומר ריב"ז, אני מפחד שאם נמשיך את המנהג הישן, אנחנו בעצם לא נזכור בכלל מה היה במקדש, ואני רוצה שנזכור מה הסוג שהיה מקדש. לכן ניקח מנהג שנהג במקדש ונעתיק אותו למרחב אחר, במקרה של הדוגמאות שנתתי, לכל המדינה. זה סוג שני של תקנות. כלומר, שוב, סוג ראשון נועד להתמודד עם בעיות שנוצרו, בעיות מציאותיות. סוג שני לא נועד לפתור שום בעיה, אלא לעשות זכר למקדש. זה באמת ההסבר הפשוט, ועד כאן הכל טוב ויפה. עכשיו, ספראי שואל שאלה מאוד מאוד גדולה וחזקה, שאין לי תשובה טובה אליה, ואני פשוט אציג לכם את מה שהוא מציע. הוא אומר את זה בהסתייגות, ברמז, כן, בהערות השוליים במאמר, אם קראתם אותו, הוא לא אומר את זה בפירוש, אבל הוא רומז לזה בהערות השוליים במאמר, ובואו נלך צעד צעד. בואו נחשוב על הדוגמה של 7 ימים, אוקיי? של לולב. ונשאל שאלה פשוטה. האם היום, כשמישהו מאיתנו לוקח את הלולב 7 ימים בחג הסוכות, האם מישהו זוכר בכלל שזה רק זכר למה שעשו במקדש? או שכולנו לוקחים את 4 המינים, כי כך נהוג, זה ההלכה, לוקחים 7 ימים לולב. האם אנחנו באמת זוכרים את המקדש כשאנחנו לוקחים את הלולב 7 ימים? אז תגידו לי מה זאת אומרת, כלומר, אם אני חוזר לרבנו יוחנן בן זכאי, כשהוא תיקן את התקנה הזאת, מן הסתם הוא קיווה וציפה, והאמין, שהמקדש ייבנה תוך 5 שנה, 10 שנה, 20 שנה, ובשנים הראשונות שעשו את התקנה הזאת, בוודאי שזכו מה שהיה במקדש. נכון, אין ספק. אבל לצערנו, המציאות הזאת שאין במקדש התמשכה. כן, מ5 שנים ו10 שנים ו20 שנה ו50 שנה ו100 שנה, אנחנו כבר במציאות של 2000 שנה כמעט בלי מקדש. וב2000 שנה האלה, התקנה הזאת כל כך השתרשה בנו, שכך צריך להיות, וזה לא זכר למקדש, אלא ככה עושים. עד שמי מאיתנו בכלל זוכר, גם החכמים, תלמידי חכמים בינינו שמכירים את המשנה, שכשאנחנו לוקחים לולב בחג הסוכות כל יום, אנחנו באמת זוכרים שזה מה שהיה במקדש, ואנחנו עושים את זה רק זכר למקדש. אז תגידו לי, בסדר, מה לעשות? זה מה שהקדוש ברוך הוא גזר, שהמקדש לא ייבנה, ובמשך הזמן, אכן נשכח המקור, והמנהג כל כך הצליח שהוא החליף את המקור כבר, כלומר, העתקת לקיחת 4 המינים מהמקדש למדינה ב7 ימים, נעשתה בצורה כל כך טובה, שכבר באמת שכחנו לצערנו את המקור. ורבנו יוחנן בן זכאי, כן, לא יכול היה לצפות את זה מראש, הוא קיווה שהמקדש ייבנה תוך 50 שנה, זה לא קרה, מה לעשות? כן, זה לא אשמתו. זה ודאי נכון, השאלה היא רק, וזה באמת שאלה עדינה, האם העובדה שהמנהג הזה כל כך הצליח והוא מחליף לגמרי את המקדש, זה רק כי, אוקיי, זה קרה וזהו, כך התגלגלה ההיסטוריה, או שאולי לרבנו יוחנן ולחכמים בדור יבנה, הייתה איזושהי, יש להם איזשהו חלק בזה שהמנהג הזה כל כך הצליח ובעצם החליף את המקור. ולמה אני רומז? בואו נחזור רגע למנהג הזה של נטילת הלולב 7.
ונחשוב האם היה אפשר לתקן אותו אחרת. כלומר, האם אפשר היה לעשות את התקנה הזאת שהיא זכר למקדש בצורה כזאת שאכן נזכור באופן אקטיבי את המקדש? אני חושב שהתשובה היא פשוטה, בוודאי שכן, אנחנו עושים את זה במקרים אחרים. כן, בואו נחשוב רגע על תפילת מוסף של שבת או של חגים, כן? הרי בתפילת מוסף אנחנו מזכירים את הקורבנות ואומרים, מפני חטאינו גלינו מארצנו, התרחקנו מאל אדמתנו, ואין אנחנו יכולים לעלות ולראות. אנחנו מזכירים מה היה פעם, ואומרים אנחנו לא יכולים, אין לנו מקדש, צר לנו. למה אי אפשר לתקן בנטילת לולב, כשלוקחים אותו 7 ימים בחג הסוכות, אז כשמקיפים את המזבח עם את התיבה, כן, בבית הכנסת, עם 4 המינים, היה אפשר לומר איזה פרק תהילים, ולומר, כך עשו אבותינו בזמן שהמקדש היה קיים, ולצערנו, מפני חטאינו גלינו מארצנו, ואין לנו מקדש, וזה זכר למקדש. אנחנו לא עושים שום דבר כזה. כלומר, המנהג מבחינתנו הופך להיות כבר העיקר והמקור, הוא כבר לא רק תחליף למקדש, אלא זה מה שעושים, לוקחים לולב 4 המינים. אז תגידו לי, בסדר, זה במקרה, כלומר, שוב, ריב"ז לא האמין ולא חשב, ושכך תימשך הגלות הנוראה, והוא קיווה שהמקדש ייבנה תוך כמה שנים. ובינתיים נזכור מה שהיה, וגם נזכור שזה זכר למקדש, וכשיבנה המקדש נחזור למה שהיה. שוב, כמובן שזה יכול להיות, אבל כאן אני רוצה להוסיף הערה מאוד מאוד מעניינת של ספראי, שהיא בעצם לב העניין, כן? הדברים שנתתי פה הם רק דוגמאות כמובן, מהשוליים. אבל אני עכשיו מגיע לעיקר. ספראי שואל שאלה חזקה. אם אני רוצה לעשות תקנות שהן יהיו זכר למקדש, לכאורה יש עניין אחד שמסמל יותר מכל את המקדש ואת כל מה שקשור בו. בצורה החזקה ביותר, אני חושב. קחו רגע אחד של מחשבה, כן? מה זה כמובן העניין הזה? איזה עניין הוא מסמל את המקדש באופן המהותי ביותר? אתם צודקים. כמובן עניין הקורבנות. קורבנות מסמלות את המקדש בצורה החזקה ביותר. עכשיו שואל ספראי שאלה מאוד מאוד פשוטה. אם אני כל כך רוצה לשמר את זכר המקדש, למה חכמים לא תקנו שנמשיך להקריב קורבנות? אוקיי? ואני מיד אסביר למה אני מתכוון. ואני רוצה לחזק את השאלה של ספראי. כלומר, זה לא למה חכמים לא תקנו. לא צריך תקנת חכמים בכלל. יש מצווה בתורה להקריב קורבנות, כן, קורבן תמיד, ערב ובוקר, פעמיים ביום, קורבנות אחרים, קורבנות חגים, קורבנות שבת. באיזו זכות, או מכוח מה, לא המשיכה עבודת המקדש, עבודת הקורבנות, במזבח בהר הבית? תגידו לי מה זאת אומרת, אין מקדש, המקדש חרב. נכון, אבל כדי להקריב קורבנות לא צריך מקדש. מספיק לבנות מזבח, במקום המזבח, ולהקריב שם קורבנות. כמו שעשו עולי פרס בשיבת ציון, כן, בעלייה הראשונה של זרובבל, ועד שנבנה המקדש, כן, הקריבו שם קורבנות בלי מקדש. במשך הרבה שנים, כן, הצהרת כורש הייתה ב-539 לפני הספירה, באו שבי ציון בעלייה הראשונה, התחילו לבנות את היסודות, בחג תשרי, כן, בחגי תשרי באותו שנה, כמו שכתוב בעזרא פרק ג' הקריבו קורבנות, לא היה מקדש, כי הפריעו להם, האויבים שמסביב, ובית המקדש נחנך רק בשנת 516 לפני הספירה, בימי דריווש בכלל, כן? לא בימי כורש. התחילו לבנות בימי כורש, חנכו אותו בימי דריווש, מ-539 עד 516 לפני הספירה, זה הרבה שנים שלא היה מקדש, אבל היה מזבח והקריבו קורבנות. כלומר, אין שום בעיה להקריב קורבנות על המזבח בלי מקדש. אז מדוע לא המשיכו להקריב קורבנות בהר הבית? אז תגידו לי, מה זאת אומרת? היה המרד הגדול, הייתה מלחמת החורבן, עם ישראל בקטסטרופה. בסדר? שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים, שנה, שנתיים, אבל עובר, כן, המרד נשכח לאט לאט, התוצאות שלו קשות, לאט לאט מתרגלים למציאות. מדוע לא המשיכו חכמים את עבודת הקורבנות בהר הבית, כן, שישלחו לשם כהנים שיקריבו קורבנות? אז מה התשובה המקובלת לשאלה הזאת? מה זאת אומרת, איך אפשר להקריב קורבנות? הרי האם הרומאים היו נותנים להקריב קורבנות בהר הבית? השתגעת? הרומאים בכלל נתנו ליהודים להסתובב שם בהר הבית? כן, אז תראו את המקור שראינו כבר מקודם, שקראנו אותו. כן, פעם אחת היה רבי יוחנן בן זכאי יוצא מירושלים, רבי יהושע מהלך, וראה בית המקדש חרב. התכוונתי למקור אחר שלא נמצא פה, אני רואה. סיפור מפורסם על רבי עקיבא וחכמים שהולכים ורואים שועל שיוצא מבית קודש הקודשים, כלומר הם טיילו שם בהר הבית.
אף אחד לא הפריע להם. יותר מזה אני רוצה לומר, יש לנו את כל החוק הרומי מהתקופה הזאת, והחוק הרומי קובע בפירוש שאסור ליהודים להיכנס לא רק להר הבית, אלא בכלל לירושלים, אבל ממתי? מאחרי מרד בר כוכבא. כן, 70 שנה אחרי המרד הגדול, אחרי חורבן המקדש, ב-130 לספירה, אז יש חוק רומי שאומר ב-135, כעונש על מרד בר כוכבא, אסור ליהודים להיכנס לירושלים, יהודים החוצה. אוקיי. אבל אם יש חוק כזה ב-135, בגלל מרד בר כוכבא, זה אומר שלפני כן לא היה חוק כזה. אם היה חוק כזה, היינו רואים אותו. יותר מזה אני רוצה לומר, נגיד שיש חוק רומי שאוסר על יהודים להיכנס להר הבית, להקריב קורבנות. למה אני לא מוצא בספרות חז"ל, שמרבים לגנות את הרומאים, למה אני לא מוצא שום משנה שאומרת, הרומאים הרשעים האלה גם מונעים מאיתנו להקריב קורבנות בהר הבית? למה אין על זה בכלל דיון? למה זה לא נזכר? כל עניין הקורבנות לא מופיע בשום מקור שאני מכיר בספרות התנאית. כלומר, דיון על השאלה, או במדרשים, מה אנחנו עושים עכשיו כשהרומאים הרשעים לא מרשים לנו להקריב קורבנות בהר הבית? ודרך אגב, אני רוצה להוסיף פה עוד עניין. האם בכלל חייבים להקריב קורבנות רק בהר הבית? אולי אחרי שהר הבית חרב, אז מותר להקריב קורבנות בכל מקום וחוזר יותר במות. אני בכלל לא רוצה להיכנס לשאלה הזאת. כן, זה קשור כמובן לשאלה החשובה על קדושה ראשונה וקדושה שנייה, אם קידשה לשעתה, קידשה לעתיד לבוא. כן, כמו שאומר פה רבי יצחק בבבלי, שמעתי שמקריבים בבית חוניו בזמן הזה. כלומר, הוא אומר, מותר להקריב בכל מקום. אמר רבי יהושע, שמעתי שמקריבים אף על פי שאין בית, אוכלים קודשי קודשים אף על פי שאין כלאים וכו' וכו'. אני לא רוצה להיכנס לשאלה הזאת, בכל מקרה זאת מחלוקת. אבל אם מישהו יגיד לי בסדר, אז זהו. הדעה המקובלת היא שאין יותר במות, לא חוזר יותר במות, מותר להקריב רק בהר הבית, לא בכל מקום. בסדר. אז אני חוזר למה שאמרתי, הר הבית. לכולי עלמא מותר להקריב שם קורבנות במקום המזבח. אם אתה רוצה לשמר את זכר המקדש, למה אתה לא מקריב שם קורבנות? ואני אומר יותר מזה, שוב, אני רוצה לחזק את השאלה, כי באמת זה משהו שאני באמת, אני חייב לומר, לא מבין אותו. זה לא רק שאתה יכול להקריב שם קורבנות, אתה חייב להקריב שם קורבנות. מי התיר לחכמים לא להקריב שם קורבנות? למה אני לא מוצא על זה שום דיון בשום מקום בספרות חז"ל על העובדה שלא המשיכו להקריב קורבנות אחרי המרד הגדול? כלומר, הייתי מצפה לשמוע איזה דיון, איזה הצטדקות, איזה תירוץ, איזה הסתמכות על הלכה או משהו. שתיקה רועמת. השתיקה הרועמת הזאת אומרת דרשני גדול מאוד, ואני אומר לכם מה מציע ספראי, שוב ברמזים בהערות שוליים במאמר. יכול להיות שזה יכעיס מישהו ויעצבן מישהו, אני אשמח מאוד, אני כבר הרבה שנים מחפש תשובה טובה יותר, לא מצאתי. מה שספראי רומז זה דבר מאוד פשוט. אומר ספראי, במילים פשוטות, לחכמים היה נוח עם המצב הקיים הזה, שבו בעצם, בשלב הראשון לפחות, סביר להניח שבאמת היה קשה לחדש את עבודת הקורבנות. אין ספק. קטסטרופה של החורבן, התוצאות הקשות של המרד, הפגיעה הכלכלית, כל כך הרבה מתים, עם ישראל מלקק את הפצעים, מי יכול עכשיו לחשוב על קורבנות? זה נכון התקופה הראשונה שאחרי המרד, שאני לא יודע כמה זמן היא נמשכה, אבל בשלב מסוים כבר נכנסנו לאיזו סטטוס קוו של חיים, כמו שחכמים בדור יבנה מנסים לחנך אותנו לעשות, כמו שראינו בשיעור שעבר, לא להתאבל ולא לנהוג מנהגי אבלות, אלא לנסות לחזור לשגרה. אבל בשלב מסוים שבו כבר חוזרים לאיזושהי שגרה, השגרה הזאת לא כוללת משום מה עבודת קורבנות, ואני לא יודע להסביר למה, ואומר ספראי, כי לחכמים היה נוח להתנתק מהמציאות המקדשית. המציאות המקדשית הזאת, שבסופו של דבר הביאה למרד הגדול לחורבן, של כתות וזרמים ומחלוקות הלכתיות על איך מקריבים קורבנות בבית המקדש, המחלוקת הזאת הביאה למלחמת אזרחים ולמלחמות קשות כל ימי הבית השני, כן? המרד הגדול נגד הרומאים, זה הסוף. אבל בימי החשמונאים למשל, הייתה מלחמה, כן, בימי המלך אלכסנדר ינאי, הייתה מלחמת אזרחית בין הפרושים לצדוקים, מכיוון מלחמה שהתחילה כשהמלך ינאי החשמונאי הצדוקי, ינאי הצדוקי קנאי, עמד ליד המזבח בחג הסוכות, ובמקום לנסח את המים, של מצוות ניסוך המים ולשפוך אותם על המזבח, הוא שפך אותם על הרגליים שלו, על הרצפה, וכל העם שעלה לרגל שם התעצבן וזרק עליו אתרוגים בכעס, וינאי הרג כמה אלפי עולים כתוצאה מהמעשה הזה, ובתגובה התעורר מרד כנגדו בהנהגת הפרושים שנמשך
6 שנים עם עשרות אלפי הרוגים. כמו שאומרים לנו יוספוס, כן, חז"ל לא מזכירים את זה במילה. חז"ל אומרים, כן, שנה רק לחכמים, אבל התיאור המפורט נמצא אצל יוספוס. מלחמה שנמשכה 6 שנים עם עשרות אלפי הרוגים משני הצדדים. וכאן אני רוצה לומר משהו מאוד מאוד חשוב על המקדש ומעמדו בימי בית שני. תשימו לב שיש פה אבסורד מסוים. המקדש, כלומר בימי בית שני, המקדש הוא גורם מפלג וגורם מאחד בו זמנית. כן, אני אסביר למה אני מתכוון. המקדש הוא גורם מפלג במובן הזה שאם יש מחלוקת בין הפרושים לצדוקים, איך למשל בדיוק שורפים פרה אדומה, האם פרה אדומה כשרה בכהן טבול יום, אני לא נכנס פה לפרטים של ההלכה, זה לא משנה. אבל יש ביניהם ויכוח על איזשהו פרט מאוד חשוב במעשה הפרה האדומה. אז אי אפשר פה לקבל פשרה, אין מקום לפשרות. מכיוון שבימי הבית יש רק מוסד לאומי אחד, שאפשר להקריב בו קורבנות בצורה אחת בלבד, וזהו, אני לא יכול להקריב קורבן התמיד גם כהלכה הצדוקית וגם כהלכה הפרושית. כן, היה ביניהם ויכוח למשל על מנחת נסכים באיזשהו, לא משנה. אני לא יכול לעשות על אותו קורבן גם מנחת נסכים לפי ההלכה הפרושית וגם לפי ההלכה הצדוקית. האם קונים את הקורבנות בכסף של הכהנים או בכסף של כל העם של מחצית השקל? כן, אז זה מחלוקת בין הפרושים לצדוקים. אז אני לא יכול להקריב את אותו קורבן פעם עם הכסף של כל העם, פעם עם הכסף של הצדוקים, בלתי אפשרי. יש מוסד אחד עם הלכה אחת, וצריך להחליט מה עושים. אבל אי אפשר לקבל פה פשרות, כי כל קבוצה לא מוכנה לוותר, הקורבנות זה כל החיים שלנו. לכן כשיש מוסד לאומי אחד, עם מנגנון אחד של עבודה, אז אף אחד לא מוכן להתפשר ולא יכול להתפשר, והמלחמה היא לחיים ולמוות. לכן המקדש הוא גורם מפלג שמוביל בסופו של דבר למלחמות. כן, אם בא ינאי ושופך את המים של ניסוך המים על הרצפה, הוא לא יכול גם לנסח אותם על המזבח וגם לשפוך אותם על הרצפה. הוא יכול, אבל הוא לא רוצה. כי יש לו את ההלכה שלו, והוא רוצה לעשות אותה. ואי אפשר להתפלג ולהגיד, אוקיי, הפרושים יקימו מקדש במקום אחר, והצדוקים יקימו מקדש במקום אחר, ולכל אחד את המקדש שלו. אי אפשר. כי התורה מצווה אותנו שלעשות את המקדש במקום אשר יבחר השם, יש רק מקום אחד כזה. לכן העובדה שיש מוסד לאומי אחד שבו עובדים את הקדוש ברוך הוא, היא הגורם המפלג שמוביל למלחמות קשות מאוד. מצד שני, באופן אבסורדי, היא גם גורם מאחד. מכיוון שיש רק מקדש אחד, אז הצד שמפסיד במלחמה, בין הפרושים לצדוקים, הוא לא הולך הביתה, הוא לא פורש, כי אם הוא יפרוש הוא יישאר בלי כלום, אי אפשר לחיות בלי מקדש. לכן הוא מקבל עליו את הדין, מוריד את הראש, נגיד במקרה שהצדוקים ניצחו. אז הפרושים נשארו בירושלים, נשארו בממסד, הורידו את הראש, נהגו לפי ההלכה הצדוקית, וחיכו להזדמנות שהם יוכלו לחזור לשלטון, וזה קרה. כל ימי בית שני זה מטוטלת, פעם השלטון בידי הצדוקים ופעם הוא בידי הפרושים, תלוי בשלטון המרכזי. פעם השלטון הולך עם הפרושים ופעם הולך עם הצדוקים, כל ימי בית הם מטוטלת. היו קבוצות שפרשו, נגיד כת קומראן, כת מדבר יהודה האיסי, הם אמרו תודה רבה, לא רוצים את המקדש הזה, הוא לא לפי ההלכה שלנו, אנחנו לא מוכנים לעשות שקר עם עצמנו ולנהוג לפי הלכה אחרת. אז הם פרשו למדבר, אבל נשארו בלי כלום. הקימו עצמם תחליפים מאוד מעניינים, שוב זה לא הנושא שלנו, לא משנה כרגע. אבל הפרושים והצדוקים הם הממסד שנאבקים על ההנהגה, וכל פעם שמישהו מהם מפסיד במאבק, המאבק הוא בלתי פוסק, כל ימי בית שני צבועים במאבק הזה ביניהם. אז הצד שמפסיד מוריד את הראש, נשאר בממסד, מקבל בעל כוחו את הצד המנצח, ומחכה שהתנאים ישתנו. אז המקדש הוא גם גורם מאחד, אבל הוא גם גורם מפלג, שמוביל ממש למלחמות. מה קורה אחרי החורבן מאז ועד היום במידה רבה? ברוך השם, אין לנו היום מלחמות אזרחים על הדת. אבל מה הסיבה לזה? תנסו רגע לחשוב. הסיבה היא מאוד פשוטה. אין לנו היום מלחמות על הדת, מכיוון שהדת היום לא תלויה באיזשהו מוסד מרכזי. אחרי החורבן, הדת במידה רבה הפכה להיות דת אישית. הקיום של הדת ושל המצוות הוא תלוי בכל אחד. כל אחד עושה מה שבא לו. כלומר, נגיד שיש ויכוח ביני לבין מישהו אחר על הלכות כשרות. ואני לא מוכן לקבל את הכשרות שלו. אני לא רב איתו, מה אני עושה? אני פשוט מקים כשרות משלי. נגיד שיש איזו מחלוקת ביני לבין מישהו אחר על, לא יודע מה, נוסח התפילה. איך צריך להתפלל? אני גר בירושלים, בקילומטר המרובע, יש לנו פה 10 בתי כנסת, שכל אחד יתפצל מהשני, למה? על השאלות של נשים שרוצות לעלות לקרוא בתורה. מותר או לא? איך כן ואיך לא? אז המניין הראשון המקורי כמובן היה מניין אורתודוקסי רגיל, נשים לא עלו לתורה אף פעם.
ואז את הקבוצת נשים שאמרה בואו נעלה לתורה, אז הסכימו, אוקיי, פעם בחודש נשים עולות. היו כאלה שזה הסכימו ונשארו, והיו כאלה שאמרו, זה לא מספיק לנו, אנחנו רוצים כל שבת. אז היו כאלה שפרשו כי זה לא התאים להם בכלל, היו כאלה שנשארו כי זה התאים להם פעם בחודש, והיו כאלה שפרשו, אנחנו רוצים כל שבוע. כלומר, מניין אחד התפצל ל3 מניינים, ואחרי זה היו פיצולים נוספים, וכן הלאה וכן הלאה. כלומר, כל פעם שיש לי ויכוח עם מישהו, אני לא צריך להתווכח איתו, אני פשוט פורש ומקים לי מניין משלי, כשרות משלי, כל מה שבא לי. מכיוון שהיום הדת היא במידה רבה, דת אישית. אין על מה לריב. יש מעט מאוד נושאים שיש מוסד מרכזי אחד, גם הגיור או נישואים וקידושים, לפחות כרגע, מקווה באמת שלא נגיע לריב בגלל הדברים האלה, אבל אם אי פעם נגיע למלחמה ממש, זה יהיה רק במציאות כזאת שבה מישהו ינסה לכפות עליי מוסד מרכזי אחד שאני לא אקבל אותו. אבל במציאות שהדת היא במידה רבה אישית וכל אחד עושה מה שהוא רוצה, אין על מה לריב. אומר ספראי, חכמים הסיקו את המסקנה מחורבן הבית השני ולא רצו יותר לחזור למציאות של מוסד אחד עם עבודה אחת. כי הם הגיעו אולי למסקנה, ופה אני מוסיף, ספראי לא אומר, שכל הקלקולים של בית שני נגרמו בגלל העובדה הזאת, ואנחנו פשוט לא רואים למקדש. כן, עד שלא נלמד לחיות בשלום עם מציאות כזאת שכולם צריכים להסכים להלכה אחת, אז עדיף שנהיה בלי מקדש. מתי תהיה מציאות כזאת? לא יודע, כשיבוא המשיח. אומרים חכמים כרגע, אנחנו לא צריכים את זה, תודה רבה. המקדש גרם למחלוקות, המקדש גם היה מושחת כמובן, בכל התקופה הרומית צופים בבית שני, העובדה שכהנים שלטו במקדש גרמה לשחיתות נוראה של הממסד הכהני, קשרי הון שלטון, בית ביתוס, בית חנן, בית קטרוס, בית פיאבי, כמו שראינו בשיעור הראשון, אוי לי מבית קטרוס, אוי לי מעלתן, וכו' וכו', קשרי הון שלטון, שפגעו מאוד בעם הפשוט והשחיתו את המקדש, אומרים חכמים תודה רבה, לא רוצים. אנחנו נחיה במציאות אלטרנטיבית אחרת, בדיעבדית, שמתאימה לנו, וכשיבשילו התנאים אולי נחזור אחורה, לא כרגע. והלא כרגע הזה נמשך 2000 שנה מאז ועד היום. כשאני אומר שוב, היו באמצע תחנות שאפשר היה לחזור, כן, בימי רבי יהודה הנשיא בארץ ישראל, זה שיא הקשרים עם רומא, רבי יהודה הנשיא נהנה ממעמד שאף מנהיג יהודי לפניו לא נהנה ממנו. אפילו לא בימי הבית אולי. קשרים טובים עם הקיסרים הרומאים יכול לעשות מה שהוא רוצה, אין לי ספק שאם רבי יהודה הנשיא היה רוצה לחדש את עבודת הקורבנות בהר הבית, אף אחד לא היה מפריע לו. אבל רבי יהודה הנשיא לא מעלה על דעתו בכלל דבר כזה. להפך, לפי הבבלי, נדמה לי בתענית, רבי יהודה הנשיא רצה בתנאים מסוימים לבטל את צום 9 באב. למה לבטל את צום 9 באב? לא יודע, אבל כנראה שלא חסר לנו בית המקדש, לא צריך להתאבל עליו. שוב, לא באופן גורף, במקרה מסוים, אבל הייתה נכונות כזאת מצידו. אנחנו מסתדרים מצוין בלי מקדש, אולי. עובדה שהוא לא ניסה לבנות אותו. עובדה שכשהיה קיסר רומי אחד, הקיסר יוליאנוס הכופר במאה הרביעית לספירה, נדבר עליו בהמשך הקורס, שכן ניסה לרתום את היהודים במאבק שלו כנגד הנצרות, והוא כן הציע ליהודים לבנות מחדש את המקדש, לא נרשמה התלהבות גדולה כנראה בצד היהודי, בקושי יש לזה זכר במקורותינו לנס הזה, זה היה ממש נס לכאורה, שולח מכתב ליהודים, המכתב השתמר, ואומר להם בואו תבנו את המקדש בירושלים, אני אעזור לכם. הבנייה כנראה התחילה, אבל לצערם הגדול, או שלא לצערם הגדול של יהודים, הקיסר הזה מת במלחמה במזרח, והמיזם שלו לא המשיך, לא יצא ממנו כלום. אבל מעניין היה לי מאוד לבחון את תגובת היהודים, שזה קורה, כן, בשנתיים האלה שהמיזם הזה ניסה להתנהל. שוב, זה לא מופיע כמעט במקורות שלנו, ואולי לא בכדי, כמו שחכמים כאן שותקים, ולא בכדי על זה שאין קורבנות, ומקבלים את זה כמובן מאליו, ושתיקה רועמת. השתיקה הרועמת הזאת, גם אם אתם לא מקבלים את ההסבר של ספראי, שאומר שלחכמים היה נוח עם המצב, ולכן לא רצו להחזיר את הקורבנות, והנה הוא ממשיך את הקו הזה, כן, וחוזר לתקנה של רבן יוחנן בן זכאי על 4 המינים, אומר ספראי, או רומז ספראי, שוב, העובדה שכשלוקחים את 4 המינים, אנחנו לא אומרים זכר למקדש, היא זאת שגרמה לכך שהמנהג הזה כל כך הצליח שהחליף לגמרי את המקדש, שאנחנו מסתדרים מצוין בלי מקדש. ומה שספראי טוען זה שהתקנות של ריבה זה שהם זכר למקדש, הצליחו בצורה כל כך טובה, שכבר לא זכר אלא הן הופכות להיות הדבר עצמו. הן מחליפות כבר את המנהג המקורי, יש להן כבר מעמד משל עצמם, הן כבר לא קשורות למקדש, והן גורמות לנו להתנהל בלי מקדש בצורה מצוינת. אנחנו לא באמת מרגישים בחסרונו. כלומר, זאת עובדה, אני חושב. השאלה רק, האם הגענו אליה בדיעבד, כי במשך 2000 שנה שאין מקדש, אז
התקנות גרמו לכך שבאמת אנחנו כבר מסתדרים בלי מקדש, למרות שריב"ז אולי התכוון מלכתחילה שזה יהיה תקנות זמניות, ובאמת הוא זכר למקדש, אבל הספרה היא לא, חכמים יכול להיות שהם בכוונה תקנו את התקנות האלה בצורה כזאת, שהם לא באמת זכר למקדש, אלא הן הופכות להיות כבר תחליף מלא למקדש. אבל זה לא תחליף חלקי שמכניס לנו לראש, לא המקור הוא המקדש, אלא תחליף מלא שגורם לנו להסתדר מצוין בלי מקדש. ובאמת הדוגמה הטובה ביותר שהוא מביא זה עניין הקורבנות. אין לי תשובה יותר טובה לשאלה שהוא שואל, מן הסתם אתם לא כולכם מסכימים עם ההסבר הזה, מי שרוצה להציע להסבר יותר טוב, למה אין לנו עבודת קורבנות בהר הבית אחרי החורבן, ולמה חכמים לא דנים בכלל בשאלה הזאת, אני אשמח לשמוע הסבר. זה לגבי תקנות רבן יוחנן בן זכאי, ומפה אנחנו עוברים לרבן גמליאל.